טוב, חזרנו לחלק השני של המעבדה שמדבר על הגדרת מיקומים בצורה מדויקת. פה אנחנו צריכים קצת לראות שהרובוט יכול לנוע למיקום במרחב, מה שעשינו קודם, הזזנו אותו לנקודות שנראה לנו לפי העין בסדר. ועכשיו אנחנו מדברים על מיקומים מדויקים, ותכף נראה את הדיוק של הרובוט שלנו שמגיע לדיוקים של מאית המילימטר. כשאנחנו רוצים לדמיין מאית המילימטר, אז החוד של העיפרון שלכם הוא 5/10 מילימטר, או 7/10, או חודים מיוחדים 3/10 מילימטר, אז אנחנו מדברים על מאיות מילימטר. אז כמובן שזה דיוקים הרבה יותר גבוהים. אז הפקודות הנלמדות עכשיו הן גם לגבי תנועות של הרובוט, שזה Go Linear to Position, Go Circular to Position שאנחנו נלמד, Teach Position Relative to ו-Teach Position by XYZ, אלה ארבעת הפקודות שאני רוצה ללמד בחלק השני של המעבדה הזו, ואז תצטרכו לעשות שני תרגילים, תרגיל 6 ותרגיל 7. אלה התרגילים שלכם. אוקיי, אז בואו נסתכל קודם כל איך אנחנו שוב פעם חוזרים על העניין של בניית תא ייצור, בואו נבנה תא ייצור, שבו אנחנו שמים שולחן ורובוט, נשים לנו איזשהו שולחן ירוק, ונשים עליו רובוט, ואני חושב שזה יספיק לנו לטובת התרגיל הזה. אוקיי, אני רק אסובב את השולחן הזה, שיהיה לנו בצורה כזו. נראה לי בסדר, אנחנו יכולים עכשיו, דווקא אני רוצה לתפוצה אותו בצורה כזו. טוב, שיהיה. אוקיי. אז בואו נראה איך אנחנו שומרים את היצור הזה, בואו נשמור אותו בשם של T2, save, בואו נשמור אותו, ונוריד את החלון הזה, ונפתח לנו את הרובוסל. אוקיי, אז אנחנו מתחילים תוכנית חדשה, ונייבא לנו כמובן את הקובץ התלת-ממדי הזה שיצרתי עכשיו, T2, ונוכל עכשיו לסדר לנו את החלונות כמו קודם. הנה הפקודות פה, הנה היצור שלנו פה. ונוכל עכשיו קצת להתמקד באזור ולעבוד בצורה מדויקת. אז בואו נדמיין שעכשיו אנחנו רוצים לשים איזשהו כלי בקצה הרובוט, ולהתחיל להזיז אותו במרחב, אבל אנחנו רוצים להזיז אותו במרחב בצורה מדויקת. אז קודם כל נכיר פה כמה פקדים שנמצאים פה, יש פה send robot to object, במקרה הזה אין לנו אובייקטים, אבל אם הייתי שולח אותו לאובייקט, אז הוא היה ניגש אליו, או send robot to point, אנחנו, בשבוע הבא אני אראה לכם איך משתמשים בזה קצת יותר, כרגע בדוגמה הזו אין לי קובייה, אז אני יכול לשלוח אותו מעל האובייקט, אבל אני יכול לשלוח אותו לטובת העניין, send robot above point, אז אני יכול להגיד לו, לך מעל הנקודה הזו, והנה הוא ניגש לנו מעל הנקודה הזו. בואו נתמקד רגע בתפסנית של הרובוט, ונוכל עכשיו גם להגיד לו send robot to point. אז אני יכול להגיד לו, אוקיי, לך לשולחן לנקודה הזו. אוקיי? זאת נקודה שאני רוצה לשמור אותה כרגע כאחד. הנה, אני שומר את נקודה אחד. ועכשיו אני רוצה לראות את הקואורדינטות המדויקות של איפה הגדרתי את נקודה 1. כלומר, מה ה-X שלך פה, מה ה-Y שלך פה, מה ה-Z שלך בנקודה הזו, וגם ביחס למי הגדרת את המיקום במרחב. בטובת העניין, אנחנו צריכים כמובן לעבוד במצב פרופשיונל, ולפתוח פה את הפקודה של Teach Position by XYZ. אני לוחץ על הפקודה Teach Position by XYZ, ואומר לו, תן לי את נקודה 1, אני מקליד פה 1, ומקפיד להיות פה ב-XYZ ולא ב-Joints, כי שימו לב, היחידות פה הן דגרי חלקי 100, מאיות המעלה, ואני לא רוצה לעבוד ביחידות האלה, אלא אני רוצה לעבוד במאיות המילימטר, מילימטרים חלקי 100. אם אני אגיד לו עכשיו Get Position, שימו לב שהוא נותן לי את המיקום של נקודה 1 פה, היא נמצאת בציר ה-X, 2600 מאיות מילימטר, שזה 2.6 סנטימטר סנטימטר ביחס לראשית הצירים, שתכף נראה מי היא ראשית הצירים, 25 סנטימטר, שזה 25,000 מאיות המילימטר, ו-1001 מאיות המילימטר, נזכיר שבסנטימטר יש לנו 10 מילימטר, אז אם במילימטר אחד יש לנו 100 מאיות, אז בסנטימטר אחד יש לנו 1000 מאיות מילימטר.
אז אם אני רוצה רק להגל את המספרים כדי להגדיר את נקודה 1, שתהיה לדוגמה בציר ה-X0, כדי שמוכל לראות גם איפה הצירים, אז אני רוצה להגדיר עכשיו, ללמד אותו את נקודה 1 ולהגיד לו, אני רוצה שנקודה 1 תהיה בדיוק בציר ה-X0, בציר ה-Y שתהיה בדיוק 25,000, ובציר ה-Z שתהיה בדיוק 1,000, ובציר ה-Pitch, שזה הזווית של התפסנית, שתהיה בדיוק במינוס 9,000, כלומר 90 מעלות. אז בואו נעשה אוקיי, ונגיד לו עכשיו go to position לנקודה 1, ובואו נריץ רגע את הנקודה, שימו לב שהוא יזוז קצת, כן? הוא זז טיפונת, כלומר, אם אנחנו מסתכלים עכשיו על הצירים, אז קודם כל אפשר לראות פה 3D image, יש לי show robot work envelope, והוא מראה לי את מעטפת העבודה. מעטפת העבודה הם המקומות שבהם אליהם הרובוט יכול להגיע. כלומר, למרחב הזה, זה המרחב ביטחון שבו יכול לעבוד העובד, לפה הרובוט לא יכול להגיע. אבל לכאן הוא גם לא יכול להגיע, כי זה מוטת הזרועות שלו, ולכן למקומות האלה הוא לא יכול להגיע. אז כשאני מסתכל עכשיו, אני רואה את ראשית הצירים, זו ראשית הצירים. בואו ניקח רגע את זו ראשית הצירים. אז כשאני מסתכל עכשיו על הצירים, אני כבר רואה שאם הגדרתי פה שציר ה-X הוא 0, אז זה ציר ה-Y, ושימו לב שהוא רחוק מראשית הצירים. וזה ציר ה-X, כלומר, הוא נמצא על ציר ה-X בדיוק ב-0 שלו, זה ה-0 שלנו, אז בציר ה-X הוא 0, ובציר ה-Y הוא נמצא ב-25,000 מיליות מילימטר, כלומר, אתה רחוק מראשית הצירים 25 סנטימטר. ואתה בקו אחד עם ציר ה-X. ואם נשים לב, ציר ה-Z שלו נמצא סנטימטר מעל השולחן. בואו נמחק רגע את הכיתוב שלי, ואז נוכל לראות, שבעצם כשאני מסתכל על, על התפסנית, אז אני רואה שבאמת היא נמצאת, קצת נותן לי, ברגע, איפה זה, הזום קצת מפריע, זום, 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 הוא מראה לי פה, טוב, זה מסתיר, אתה מסתיר לי פה, תזוז לכאן, ונחזיר אותך לפה. בואו נבין אותו רגע, אני נותן לי פה, אבל אני חושב שתצליחו לראות קצת, אני לא מצליח לזה, אבל יש פה מרחק של סנטימטר, אני לא יודע למה הוא לא נותן לי עכשיו, אם אפשר לראות פה, אני לא יודע למה, הוא נותן לי לכופף אותו עוד ולראות אותו מזווית נוספת, אבל נראה אולי מפה. אנחנו רואים שהוא עכשיו נמצא סנטימטר מעל השולחן. זה האלף הזה שאנחנו רואים פה. אז יש לי פה את נקודה 1. אז הגדרתי לה בעצם שהיא בציר ה-X בקו אחד עם הראשית צירים, ובציר ה-Y היא רחוקה 25 סנטימטר. שימו לב שאם אני אנסה להגדיר לו שנקודה ה-Y היא גם ב-0, זה אומר שהרובוט יצטרך להגיע לנקודה הזו, ואם אני אגיד לו, תריץ את התוכנית, שימו לב, הוא אומר לי, ה-Position is not in the Cartesian workspace, כלומר, כשאתה מנסה לשלוח אותי לראשית הצירים ל-X0, Y0, אני לא יכול לעשות את זה, אני לא יכול להגיע לתוך הבסיס שלי, לתוך הקרביים שלי ולשבור את עצמי. ולכן הוא לא נותן לי לעשות את זה, אז לכן אני אחזיר את זה חזרה ל-25,000. אוקיי. עכשיו אני רוצה להראות איך אני משנה לו נקודות או מגדיר לו נקודות, כך שבעצם הוא יוכל להגיע בדיוק למיקום במרחב, במרחק מסוים. בואו נניח שעכשיו אני רוצה להגדיר לו את נקודה 2, בואו ניקח את העיפרון, שתהיה פה במרחק, זאת נקודה 2, שאני רוצה שתהיה במרחק של 7 סנטימטר. אז זה כבר ראינו שזה ציר ה-Y, וזה ה-Y חיובי, כי עובדה שאני רואה פה ערכים חיוביים של 25,000. כלומר, כל הדבר הזה זה ציר ה-Y החיובי, ולכיוון ההוא זה ה-Y השלילי. אוקיי? אז בואו נראה איך אני מגדיר עכשיו את נקודה 2, שתהיה בדיוק במרחק 7 סנטימטר. אז יש לנו שתי שיטות. אחת היא שיטה יחסית, ואחת היא שיטה אבסולוטית. בואו נראה את השיטה היחסית, ואחרי זה נראה את השיטה האבסולוטית. אז יש לנו פה פקודה, נחזיר את העיפרון, ויש לנו פה את הפקודה, Teach Position by XYZ Relative To. אני לוחץ על הפקודה, והוא פותח לי חלון, ואומר לי, מי הוא הפוזישן שאתה רוצה להגדיר? אני רוצה כרגע להגדיר את נקודה 2, אז אני מקליד לו 2. רלטיב למי? למי אתה רוצה להגדיר את 2 ביחס למי? אז אני אומר לו, אני רוצה להגדיר אותה ביחס ל-1. אם זו נקודה 1, אני רוצה ש-2 תהיה ביחס ל-1 במרחק 7 סנטימטר בציר ה-Y. אז אני ניגש לציר ה-Y, ואני מגדיר לו 7.5, כלומר 7,000, 7,000, 7 סנטימטר, אז 7,000.
7,000 מאיות מילימטר זה 7 סנטימטר. אז הגדרתי את נקודה 2 יחסית ל-1, בציר ה-X היא לא שונה, כלומר אנחנו נעים על אותו ציר X0, אבל Y הוא גדול יותר ב-7 סנטימטר, כלומר אתה רחוק ממנו ב-7 סנטימטר. אם אני אגיד לו עכשיו go to לנקודה 2, ואני אריץ עכשיו את התוכנית, בואו נראה מה הוא עושה. שימו לב שהוא זז בדיוק 7 סנטימטר, אז אני אמחק רגע את כל המסך שלי, כל הקשקושים. בואו נתמקד רגע באזור הזה, ויש לי פה גם את הכלי הזה שנקרא show robot path, ואז זה עוזר לי לראות מה נתיב התנועה שלו, ואז אני יכול לראות כמה הוא זז ואיך הוא זז. שימו לב, זה התנועה שלו, שהיא 7 סנטימטר, אבל תשימו לב שהקו הוא קצת משופע כזה, קצת אלכסוני כזה, לא ישר. אם אני רוצה לבצע משהו בתנועה קווית ישרה, אז אני יכול לשנות את הפקודה, linear, בחרתי את הפקודה, דאבל קליק על הפקודה, ואז שיניתי אותה ממצב של joints למצב של linear, ואז התנועה תהיה ישרה. תכף נראה את ההבדל. אם אני יודע מלכתחילה שהתנועה שלי היא קווית, אז אני יכול לשנות פה לפקודה של go linear, ולבחור בפקודה linear, תכף אני אראה איך אני בוחר את הפקודה הזאת. בואו נריץ את התוכנית ונראה את ההבדל, רק נריץ את זה, בואו נמחק רגע את מה שהוא עשה קודם, זה המחיקה של הפאת הקודם, נריץ שוב. שימו לב שעכשיו הוא נראה, הקו נראה הרבה יותר ישר מאשר מה שהוא היה קודם. אז זה כדי לעשות קווים ישרים. כדי שנוכל להיות יותר ברורים, אז אני רוצה להגדיר נגיד עוד נקודה, אני אקח שוב פעם את העיפרון שלי, ואני רוצה להגדיר פה נקודה נוספת, נקודה 3, שהיא תהיה רחוקה מנקודה 1 שנמצאת איפשהו פה מאחורה, והיא בציר ה-Y 7 סנטימטר, וגם בציר ה-X 7 סנטימטר. אז איך אני עושה את זה? אני מגדיר שוב פעם, עכבר, אני אומר לו, teach position by x, y, z, relative to, ואני אומר לו, בוא נגדיר את נקודה 3, שהיא יחסית גם לאחד, עוד מעט אני אסביר למה אני מגדיר את כולם יחסיות לאחד, ואני רוצה שבציר ה-x, אני מניח כרגע שציר ה-x הוא חיובי לכיוון הזה, אוקיי? אז בציר ה-x 7 סנטימטר, אז אני מקליד לו פה 7,000, ובציר ה-y גם 7 סנטימטר, כלומר, אם נקודה 1 היא פה, אז נקודה 3 יחסית אליה בציר ה-Y 7 סנטימטר ובציר ה-X 7 סנטימטר. רק אני עדיין לא יודע אם זה חיובי או שלילי, אני יכול לבדוק את זה וללחוץ פה על ה-X, Y, Z החיובי ולדעת שזה ה-X החיובי או השלילי. אבל אני יכול גם להריץ את התוכנית, תכף נריץ ונראה אם טעינו או לא. אז עכשיו אני יכול לבחור Go Linear לנקודה 3, ובואו נריץ עכשיו רק את שתי השורות האלה, אוקיי? כי את כל המהלך הקודם הוא כבר עשה. אז נריץ רק את שתי השורות האלה, ונראה שבעצם זה באמת ציר ה-X החיובי. אם אני אריץ עכשיו ציר ה-X השלילי, בואו נראה, אני אשנה עכשיו את ציר ה-X מינוס 7,000, שימו לב מה יקרה עכשיו. אני אחזיר אותו רגע לנקודה 2, אני אריץ את השורה הזו מנקודה 2, שימו לב, הוא יחזור ל-2, ואז ילך ל-3, ושימו לב עכשיו נקודה 3 היא בציר ה-X השלילי, כלומר, אם אנחנו מסכמים פה במקרה הזה של הרובוט שלי, אז אני יודע, שזה ציר ה-X השלילי, וזה, אם זה ראשית הצירים, כן, זו ראשית הצירים שלנו, אז כל מה ששמאלה לו זה X החיובי. וזה X השלילי. אז במקרה שלנו אני ארצה לעבוד בציר ה-X החיובי, לכן אני אשנה פה ל-7,000 ולא מינוס 7,000. אני מחק את המינוס הזה, שיהיה 7,000. אוקיי, בואו ננקה את המסך. ונריץ את התוכנית שלנו מההתחלה, ננקה פה את כל המסך, ונראה מה הוא עושה. אז אוקיי, אז הוא ניגש לנקודה 1, ניגש לנקודה 2 ו-3, כאשר הגדרתי את נקודות 1 ו-2 יחסיות לנקודה, את 2 ואת 3 הגדרתי יחסיות לנקודה 1. אוקיי, אז עשינו פה בעצם שתי צלעות שהן בדיוק באורך 7 סנטימטר, לא בערך, כמובן שיכולתי להגדיר לו פה 7,001, שזה בעצם אומר 7 סנטימטר ומאית המילימטר. האם נוכל לראות את זה בעין? מאוד מאוד קשה. אם היינו מסתכלים במיקרוסקופ, אז כן היינו רואים את המאית מילימטר הזה. אז נשאיר את זה רגע 7,000. זו דרך אחת שבה אני מגדיר את הנקודות בצורה מדויקת, שהיא נקראת רלטיבית. אוקיי, נקודה 2, רלטיבית to 1 בציר ה-Y. ונקודה 3, רלטיבית ל-1, גם בציר ה-X וגם בציר ה-Y. זו שיטה אחת. אז התרגיל הראשון שאתם צריכים לעשות, זה בעצם לעשות איזשהו ציור, עוד מעט אני אעבור על התרגילים,
שאתם תצטרכו לעשות בהקשר הזה של הנקודות המדויקות, שאחד מהם הוא יחסי, והשני הוא אבסולוטי. אני כרגע אעשה בדוגמה הזו את השלב הבא של האבסולוטי. אז בואו נניח שעכשיו אני רוצה להגדיר עוד נקודה, שתהיה פה, שקוראים לה 4. זאת נקודה 4. ויש לי פה את נקודה 1, כמו שאמרנו, זאת נקודה 1. ועכשיו דרך נוספת לעשות את זה, זה לקחת את הקואורדינטות של נקודה 1, לערוך אותם ולהתאים אותם כך שיתאימו לנקודה 4. נזכיר שזה ציר ה-X החיובי ראינו. אוקיי? חיובי, יש פה פלוס. אוקיי, אז בואו נראה מה אני עושה. אז אני לוקח עכשיו את teach position, עכשיו לא relative to, אלא teach position by x, y, z, שזה אבסולוטי. אבל אני יכול גם לקחת את הנקודה אחת שכבר שמרתי, כבר יש לי אותה, אני עושה copy למיקום, אני מדביק אותו, ואני עורך עכשיו את המספרים כדי להתאים אותם לנקודה 4. שימו לב מה אני עורך. הרי אני רוצה שבציר ה-y תהיה אותו דבר. כלומר, נקודה 4 בציר ה-y לא משתנה, היא בדיוק כמו נקודה 1, אבל בציר ה-x, היא מתווסף לה 7,000, אז פה, אם יש לי 0, אז אני רוצה פה שיתווסף אליו 7,000. אז עכשיו, מה שעשיתי, הגדרתי את נקודה 4 אבסולוטית. שימו לב שהמספרים האלה הם בעצם עריכה של נקודה 1, כאשר נקודה 1 היא אבסולוטית, הרי כל המספרים של נקודה 1 הם ביחס לבסיס הרובוט. בואו נסתכל. אני אריץ עכשיו רק את שתי השורות האלה, אני אוסיף פה עוד נקודה של go linear לנקודה 4. כמובן שאנחנו לא רואים את נקודה 4, כי עדיין לא הרצנו את הפקודה של ה-teach position. רק אחרי שנריץ את הפקודה teach position, אז הוא יודע איפה נקודה 4, ואז נוכל לראות אותה גם מופיעה. אז בואו נריץ עכשיו רק את שתי השורות האלה. אז הנה הוא זז לנקודה 4, שהיא בדיוק בנקודה הזו, שהקואורדינטות הן אבסולוטיות, כאשר הגדרתי את הערכים בהתאם לנקודה 1. כלומר, לקחתי את המספרים של נקודה 1, והתאמתי אותם לנקודה 4. בואו נסגור ריבוע, ואני אתן עוד דוגמה, go linear 1, נריץ רק את השורה הזו, בואו נמחק את המסך שלי, ואני רוצה להגדיר עוד נקודה, שתהיה פה. ואני רוצה שהרובוט יעשה לי איזושהי קשת מדויקת שעוברת בדיוק דרך הנקודה הזו, שכרגע אני עומד על נקודה 5, אז זאת תהיה נקודה 5. כאשר אם אני יודע שכל צלע היא 7 סנטימטר, אז הרדיוס של הקשת הזו אני יכול להגדיר שהוא 3.5 לצורך העניין סנטימטר. קשה לכתוב עם האחבר, אבל זה רדיוס. רדיוס 3.5 סנטימטר. אוקיי, אז אני רוצה להגדיר את נקודה 5. בואו שימו לב מה אני עושה. אני עוד פעם עושה העתקה של נקודה 1, בסדר? אני לוקח את האחבר. קופי לנקודה 1, מדביק אותה פה, אומר לו, אני רוצה עכשיו להגדיר את נקודה 5. שימו לב, היא אבסולוט. ואני משתמש בקואורדינטות של נקודה 1, הרי נקודה 1 היא פה. כלומר, אני רוצה בציר ה-E, בציר ה-Y, זה ציר ה-Y, נזכיר, זה ציר ה-Y. אני לא רוצה להוסיף 7,000, אלא אני רוצה להוסיף 3.5 סנטימטר, שזה 3,500. כך שבמקום 25,000, יהיה לי 28,500. 28,500. כלומר, הוספתי 3,500, שזה ה-3.5 סנטימטר. ובציר ה-X, שימו לב שאני, אם הייתי פה 0, אז אני רוצה להזיז אותו עכשיו לאזור הזה, שאמרנו שזה מינוס 3,500. כי לאגף הזה זה חיובי. זה כבר ראינו קודם. אז בציר ה-X הוא מינוס 3,500. שימו לב עכשיו, אני רוצה לעשות את התנועה הזו בצורה קשתית. אני לא רוצה לזוז בקו ישר, זה כבר ראינו. אני רוצה לעשות קשת. אז יש לי פה go circular. אני לוחץ על go circular, ואני אומר לו, מה הטארגט שלי? הרי הקשת שלי מסתיימת בנקודה הזו, נזכיר שהנקודה הזו היא, אמרנו, 1, 2, 3, 4, וזו 5, אז זאת נקודה 2 בנקודה הזו. 2. אוקיי, זאת נקודה 2 בנקודה הזו. אז הטארגט שלי הוא 2, אז אני אגדיר פה, לך ל-2, ואני רוצה שתעבור דרך נקודה 5, זה מגדיר לו קשת
חד ערכית, כלומר, כשאני אומר לו תנוע מנקודה לנקודה, דרך נקודה, יש רק קשת אחת שיכולה לעשות את זה. אז לך לנקודה 2, דרך נקודה 5. בואו נריץ רק את שתי השורות האלה, ונראה איזה קשת הוא עושה. שימו לב מה הוא עושה, הנה הקשת שלנו. בואו נמחק את המסך שלי, את הקשקושים שלי, אז הנה הוא עושה קשת מדויקת. שימו לב שהגדרתי את נקודה 5 גם אבסולוטית. בדרך הזו בעצם אנחנו יכולים להשתמש ולהגדיר נקודות בצורה יחסית לנקודה מסוימת או אבסולוטית במרחב. כאשר אני לא חייב להגדיר את כל הנקודות אבסולוטיות ביחס לראשית הצירים, אני יכול להשתמש בנקודה מסוימת ולערוך את המספרים ולהתאים אותם לצרכים שלי. עוד משהו שאני רוצה להראות זה את היתרון של ההגדרה של הנקודות היחסיות לעומת האבסולוטיות. שימו לב, אם הייתי רוצה עכשיו לקחת את כל הצורה הזו, ולהגביה אותה לגובה 5 סנטימטר. לא רוצה לסרטט אותה על השולחן, אלא לסרטט את כל הדבר הזה מעל השולחן. אז כמובן שכל הדבר הזה צריך להשתנות. מה משתנה? קודם כל, אני רוצה להראות איזשהו סרטון כדי להראות איך רובוט מבצע משהו בצורה מדויקת. אוקיי? אז אני אכנס עכשיו רגע ליוטיוב, ואני רוצה לרשום פה רגע איזשהו סרטון, רובוט מילינג, מילינג, איפה אתה? או, מה אתה עושה? עברית. אוקיי, בוא נסתכל, הנה סרטון, בוא נריץ אותו מההתחלה. אז קודם כל בוא נשים לב שאל קצה הרובוט מחובר קרסום, ולא תפסנית של פתיחה וסגירה. ונשים לב לעוד משהו, שהנה התוכנית שלו, ראינו הרגע את כל הפקודות שלנו שהיו בעצם teach position, שבעצם הגדרנו את המיקומים במרחב. רק שפה זה לא מספרים שלמים, אלא אפשר לרשום גם עשיריות. ושימו לב שהדיוק פה הוא על פית המילימטר, כלומר זה 28 מילימטר, נקודה 688, כלומר אנחנו מדברים פה כבר על רובוט הרבה יותר מדויק משלנו. פי 10 יותר מדויק, הוא יכול כבר להגיע לדיוקים של על פית המילימטר. הרובוט הזה מבצע קרסום. בקצה שלו מחובר קרסום. תדמיינו שגם בקצה של הרובוט שלכם מחובר קרסום, ואיתו הוא עושה את הצורה שלכם, מקרסם את הצורה שלכם ועושה את הצורה שביקשתם. כמובן שעבור הצורה הזו, אף אחד לא ישב וכתב תוכנית שעושה את הדבר הזה, אלא זו תוכנית שנעשתה על ידי תוכנות נוספות שאנחנו נלמד בהמשך. איך אני בעצם לוקח מודל תלת מימדי, שבעצם להגיע לכל הנקודות האלה זו תוכנית אינסופית שמישהו צריך לכתוב, אז אף אחד לא ישב וכתב את התוכנית הזו, אלא יש תוכנה נוספת שמתערבת פה בעניין, ואומרת, אוקיי, זה העיצוב של המוצר, זה התכנון של המוצר, אני כבר ישלוף את כל הקואורדינטות שאליהן צריך להגיע הרובוט, ולקרסם לך את הצורה. אז בואו נראה את זה, כמובן שהוא מתחיל בצורה מאוד מאוד גסה, להוריד חתיכות מהגוש הזה של הגבס או של העץ, ורק לאחר מכן הוא עובר כבר למיקומים יותר מדויקים, כדי להגיע לגימור הסופי שאליו אנחנו רוצים להגיע, לטיף פני שטח יפה, לקבל את הצורה שבה אנחנו מעוניינים. אז כמובן שכל נקודה ונקודה פה זה ה-go-to-position שאנחנו רואים פה בתוכנית, או go-linear, או go-circular, או go-to-position, זה בעצם התנועות שאנחנו רואים פה, כדי לבצע את הצורה שאנחנו רואים. אז כשאנחנו מריצים קצת את הסרטון, אז בעצם אנחנו רואים שבסוף הוא מגיע לאיזשהו פסל שאותו הוא מפסל, ועכשיו זה כבר בדיוק יותר גבוה. אם אנחנו נריץ את הסרטון, נזוז מרגע זום, אז אפשר לראות פה כבר שהוא מגיע למשהו מאוד מאוד יפה שהוא עושה. אז אנחנו כמובן לא כותבים תוכניות כאלה, אלא אנחנו רק מבינים את העיקרון של הזזה המדויקת של הרובוט, ואיך בשלבים יותר מתקדמים אנחנו לוקחים סרטוט ומתרגמים את כל זה לקואורדינטות שבה הרובוט כבר יודע לעשות את הכל. אז נחזור לתוכנה שלנו, ובעצם, אם אני עכשיו רוצה לשכפל את כל הדבר הזה ורק להרים אותו 5 סנטימטר, שימו לב שפה בא לידי ביטוי הקואורדינטות היחסיות, כי הרי אם אני אקח עכשיו רק את נקודה 1, הלכתי לנקודה 1, ואני משנה לה את הגובה ההתחלתי ל-5 סנטימטר. שימו לב מה קורה בתוכנית עכשיו. אני אריץ את כל התוכנית מחדש, ונמחק רגע, ונתחיל. שימו לב, הכל עלה 5 סנטימטר מלבד, שימו לב לנקודות שהן אבסולוטיות.
נקודה 1 ו-2 הם אחד הוא למעלה, כי שיניתי אותו פה מספרית, שיניתי אותו ל-5 סנטימטר. נקודה 2, שימו לב שהיא יחסית לנקודה 1, וגם היא השתנתה עכשיו יחסית אליו ל-5 סנטימטר, כי היא בעצם פרופורציונלית לנקודה 1, אז אם נקודה 1 השתנתה, גם נקודה 2 השתנתה, גם נקודה 3 השתנתה, אבל שימו לב שנקודה 3, לא 3, 4 ו-5, הם אבסולוטיות, שימו לב, הוא עדיין נשאר בגובה סנטימטר, כלומר, אני צריך גם לשנות לא את המספר ל-5,000, כדי שהכל יעלה לגובה 5 סנטימטר. אם עכשיו אני אריץ לתוכנית, אז הכל ירוץ בגובה 5 סנטימטר. צריך למחוק את כל מה שזה, אבל הנה, אתם רואים שהכל השתנה עכשיו. אז זה היתרון של היחסי, שברגע שאני משנה רק נקודה אחת, אז כל הנקודות האחרות שיחסיות אליו משתנות באותו יחס, בלי לערוך את כל המספרים של כל הנקודות האחרות. כי אם אנחנו חוזרים לסרטון, אז תדמיינו שכל הצורה הזו, כל הפסל הזה עכשיו, אני רק שם את הגוש של החומר גלם בנקודה קצת שונה, אז אני רק צריך לשנות נקודה אחת, שהיא נקודת העוגן שלי, או נקודת הפינה של החומר גלם, ומעכשיו כל הנקודות האחרות הן יחסיות אליו, ואז בעצם כל הכרסום הזה מתבצע באותה דרך, בלי לשנות את כל המספרים של כל הנקודות, אלא רק נקודה אחת אני משנה וכולם יחסיות אליו. אז זה היתרון של היחסי לעומת האבסולוטי. אז יש תרגילים שבהם תידרשו לעבוד רק יחסי או רק אבסולוטי, בחלקם אתם תוכלו לבחור מה יותר טוב לכם, מה יותר נוח לכם, ובשבוע הבא אנחנו נראה שיש לנו דווקא תרגיל שבא לידי ביטוי דווקא האבסולוטי על היחסי. היום אנחנו נראה את היחסי שיש לו יתרון, אבל בפעם הבאה אנחנו נראה את היתרון של דווקא האבסולוטי בחלק מהמקרים. אז זה היה הזזה מדויקת של הרובוט. אני חוזר לתדריך שלנו, אז התדריך שלנו מדבר על אם שכחתם מי היא הפקודה, אז יש לנו כמה פקודות שלמדנו, go linear, תזוז בקו ישר, או go circular, או teach position relative to, יחסית או teach position ב-XYZ, שזה מיקום אבסולוטי. אז אם אנחנו עובדים יחסית, אז יש לכם תיאור של החלון של איך הוא נראה, לדוגמה, אני רוצה להגדיר את פקודה 2, יחסית ל-1, מקפידים פה להיות תמיד ב-XYZ, כי אחרת היחידות שלכם יהיו ב-joints, ואז זה בדגרי חלקי 100, ואז החישובים הם הרבה יותר מסובכים, והיחידות שלנו פה, כלומר 2 יחסית ל-1, ב-10,000 מיות מילימטר, שזה 10 סנטימטר, ו-5,000 5 סנטימטר. אז זה תרגיל 6 שאומר לכם, תעשו את כל הציור הזה, אני כבר עשיתי אותו ביחד איתכם, בלי הקווים באמצע, אז תעשו, פשוט מוסיפים go linear, כי נקודות 3 ו-1 קיימות, 4 ו-2 קיימות, רק לשים את התנועות הקוויות המתאימות במקום המתאים בתוכנית, כדי שהוא יעשה את הקווים האלכסוניים האלה. זה תרגיל 6. תרגיל 7 אומר לו לעשות לו את אותו דבר, רק בצורה אבסולוטית. שימו לב, זה אבסולוט. כלומר, נקודה 1 היא בערכים אבסולוטיים, ואם אני רוצה לקרוא את המספרים של הגט האבסולוט, או גט פוזישן, ואז אני יכול לעשות copy-paste של המיקומים של 1, ולהתאים אותם לנקודות האחרות, 2, 3, 4 ו-5, ולשמור אותם במרחב, זה, וכמו שראיתם, אני עיגלתי את המספרים, ראיתם, אני ערכתי את המספרים של נקודה 1, אם הוא נותן לכם פה 33,122, אז אתם יכולים לעגל את המספרים כדי שיהיה לכם יותר נוח להוסיף את ה-7,000 ואת ה-3,500, זה יהיה הרבה יותר נוח כשאנחנו מעגלים את המספרים מבחינת הכתיבה והעריכה של המספרים. אז זה תרגיל מספר 7 שעושה את זה אבסולוטית. אני חושב שפה סיימנו. מה היתרון של הפתרון בתרגיל 6 לעומת הפתרון בתרגיל 7? תריצו את שניהם, תנסו לחשוב על מה שאני הדגמתי עכשיו ולראות את היתרון. בואו נדבר רגע על מי שמגיע למעבדה ועובד על הרובוטים האמיתיים. כלומר, אחרי שסיימתם להריץ כל התוכניות האלה על הסימולטור, אז אתם מוכנים להפעיל את הרובוט. אז אין שום בעיה שעכשיו כל אחד מהקבצים האלה שעשיתם, להתאים אותם פשוט לרובוט, כי הרי המיקומים במרחב שהגדרתם, הם מתאימים לסימולטור. בסביבה אמיתית דואגים שבאמת הסביבה הסימולטיבית שלנו, אתה היצור שתכננו, תואם אחד לאחד לסביבה האמיתית שלנו במפעל. היות ואתם כל אחד בנה את היצור אחר ושם קוביות אחרות ואת הרובוט במקום אחר ואת השולחן במקום אחר, אז זה לא תואם את המציאות, לכן מה שצריך לעשות זה שלב ראשון לעבור למצב אונליין. כדי לעבור למצב אונליין אתם נכנסים לתפריט options, שבעצם נמצא פה, options, ואז אונליין. כמובן שאצלי אנחנו לא נראה שהוא ייכנס למצב אונליין, כי אין לי רובוט פה מחובר. אתם במעבדה,
יהיה לכם את האפשרות לעבוד ברובוט האמיתי. אז כשנכנסנו למצב אונליין, אנחנו בעצם חייבים בשלב ראשון לאפס את הרובוט. איך מאפסים את הרובוט? לוחצים על הצלמית הזו של ילד, בית, שמש, שנמצא פה. הלחצן הזה שלא פעיל אצלי, כי הרובוט לא מחובר. אז מאפסים את הרובוט, זה לוקח משהו כמו 3 דקות כדי לאפס את הרובוט. אנחנו בשלב הזה שותים קצת מים, מתרעננים, ויכולים עכשיו ללכת ולקחת את כל התוכניות שלנו. כדאי שתריצו כמה תוכניות כדי לראות איך הרובוט האמיתי עושה את הדברים, ואיך אתם בעצם מתרגלים גם ורואים את הרובוט הפיזי מבצע את המשימות, ולא הכל בסימולציה. אז רק צריך לראות שבאמת הנקודות שלכם שאתם מגדירים, הם במיקומים במרחב שתואמים את הסביבה האמיתית, ולכן תצטרכו לשנות את המיקומים, את הקואורדינטות של הנקודות, ולהביא את הרובוט הנקודה ולהגיד לו, או, פה הקוביה מונחת, כי שם הנחתי את הקוביה בסימולטור פה, שזה לא קשור בכלל, שם מונח המסוע בנקודה כזו, ואצלי זה מונח בנקודה אחרת, אז לכן צריך לשמור מחדש את הנקודות. התוכנית, מבחינת הסינטקס שלה, היא בדיוק אותו דבר, כלומר, ה-go-to וה-jumping וכל ה-if-ים, כל הסינטקס של התוכנה הוא אותו דבר, רק מה שצריך לשנות זה רק את המיקומים ולהתאים אותם לסביבה האמיתית. אז זה השים לב שמודגש לכם פה, כשאתם מגיעים לעבוד עם המעבדה. פה הסתיים החלק השני שלנו של ההרצאה הזו, שחולקה ל3 סרטונים, כדי שגם שיהיה לכם נוח לעשות חלק, לראות חלק, ואז ללכת לתרגל, ואז לראות החלק השני ולתרגל, גם בגלל שזה קצת נתקע לי פה בזום, אז חילקתי את זה ל2 או ל3, אז שיהיה לכם גם יותר נוח, וגם לי יותר נוח ב3 הקלטות. אני מניח שבהמשך זה יהיה הקלטה לכל שיעור, של שעה, בין שעה לשעה וחצי, את שאר ההרצאות. אז זה הכל בינתיים, להתראות לכם, להיפגש בהרצאה הבאה, בשבוע הבא, שכמובן קישור אליה יהיה במודל. אז להתראות, כל טוב.